בכבוד. בשם השם נעשה ונצליח, אנחנו בסימן י"א, הלכות ציצית. בשבוע הבא בעזרת השם נעסוק בהלכות ראש השנה וכל שאר הדינים הנוהגים. השבוע אנחנו ממשיכים בלימוד השולחן ערוך, המשנה ברורה וכו'. דיני חודי הציצית ובות את ו' סעיפים. א', החוטים צריך שיהיו תבואים לשמן. הגה ויש מחמירין אפילו לנפצן לשמן, והמנהג להקל בניפוץ, שיאמר בתחילת הטיווי שהוא עושה כן לשם ציצית, או שיאמר לאישה תביא לציצית לטלית, ואם לא היו תבואים לשמן פסולים. כן, אז הקשרים זה או ממש החוטים של הציצית, דהיינו אותם הפתילים שנמצאים בארבע הכנפות, הרי כל חוט מורכב מכמה וכמה חוטים, כן? כל חוט מורכב מכמה וכמה חוטים, ואז זה נהפך להיות כחוט אחד, והאחד הזה גם הוא כפול שמונה, ואז בסופו של דבר אנחנו רואים אותו מה שנקרא ככה עבה ויפה או דק לחלופין. זה התביעה. אז החוטים הללו שטובים אותם כדי לעשות אותם יחיד דק ולצרף אותו לשמונה, צריכים שיהיו תבואים לשמן. כן, פעם הייתי במפעל של ציציות כדי לראות מקרוב איך עושים מלאכת התביעה, ממש מעשה ידי אומן. יש עבודת מכונה, יש עבודת יד, ממש מעשה ידי אומן. ויש מחמירין, אומר הרמ"א, אפילו לנפצן לשמן. מה זה הניפוץ? מה זה הניפוץ? זה הסירוק שהיו מסרקים את אותם חוטי צמר כדי ליישר אותם, כדי לתת להם את הצורה הזאת, זה נקרא ניפוץ, כן? והמנהג באמת יש מקלים בניפוץ, יש כאלו גם בניפוץ הם מחמירים שיהיו לשמן, ויש כאלה מקלים בניפוץ שלא צריך לשמן. שיאמר בתחילת הטיווי שהוא עושה כן לשם ציצית, כן, יש שם ככה שלט גדול, כל פעם המפעיל או הטובה, הוא אומר לשם מצווה הציצית, לשם מצווה הציצית. או שיאמר לאישה תביא לי ציצית לטלית, סליחה, כן. או שיאמר לאישה תביא לי ציצית לטלית, ואם לא היו תבואים לשמן פסולים. אז כשלא תבואו לי את הציצית הזו לשם מצווה הציצית, הציציות הללו, הפתילים הללו, הם פסולים. אז או שהוא בעצמו, או שהוא נותן אמירה לאחר, דהיינו מצווה על האחר, זה באמת מועיל. אומר המשנה ברורה, החוטין לשון הרמב״ם, המוצא חוטי ציצית בשוק, אפילו פסוקים ושזורים, פסולים. דתרך אינשה לעשות חוטין כן ציצית. אדם שמוצא ציצית בצורה כזו שזכותי ציצית זרוקים, יש פה איזה נורה אדומה שנדלקת. סתם לא זורקים חוטי ציצית בשוק. אם זרקו, כנראה יש פה שני דברים, או שהם לא ראויים לשימוש, או שהם לא ניתבו לשמן. אם הם לא ניתבו לשמן, הם פסולים למצוות ציצית. הם פסולים למצוות ציצית, אין לאדם עצמו, לבעל החוטים, מה לעשות עם החוטים הללו. אז הוא משליך אותם, מה שנקרא, מניח אותם בשוק. ואם כן, לא נעשה לשם ציצית, אבל המגיד משנה חולק על דברי הרמב״ם, וגם בכסף משנה כתב, והרמב״ם בתשובה חזר בו אחר כך. עד כאן לשון המגן אברהם, והגאון מבין לו בביאורה בסימן שין א' כתב, והדינו עם הרמב״ם כמו שכתב בראשונה, שאם מצא, אין לו, אין מה להשתמש בהם, פסולים. יפה. תבואין לשמן, לא, היום זה מסודר, זה לא יוצא מן המפעל. היום כאלה זרקו את זה, אנשים יעזור, אולי זה חילונים, אפילו לזרוק את זה. לא, אתה לא תמצא פתילים, מה שנקרא, מוכנים וקשורים יפה והכל זורקים ברחוב. אלא אם כן למישהו נפל, לאיזה בחור ישיבה נפל, כן? אתה לא תמצא ככה זרוק. וגם כשהוא זרוק, על כל אחד כזה יש לו את המדבקת הכשר. כן, הרב לנדה, העדה החרדית וכן על זה הדרך. יפה. תבואין לשמן, והוא דבר תורה דכתיב, מה כתוב הפסוק? גדילים תעשה לך
על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. מה זה גדילים תעשה לך? משמע מהלשון שזה לשון חובה על האדם עצמו. חובתך לעשות גדילים לעצמך. לכן יש הרבה שמשתדלים בכל מצווה ומצווה. לדוגמה עכשיו, המצוות שנמצאים בפתח, זה לימוד תורה, חזרה בתשובה, הרהורי תשובה, וכן על זה הדרך. אתמול התקשר אליי איזה יהודי אחד רחוק מתורה ומצוות, שהוא רוצה לעשות תשובה על מעשה מאוד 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 חמור שהוא עשה. אמרתי, השתבח שמו ברוך הוא, תראה מה זה, אפילו רחוקים שבעם ישראל מלאים מצוות, כרימון, הוא רוצה לעשות תשובה, ולא רק הוא, אלא גם עם אותו בעל דבר שהוא חטא איתו, גם שניהם מוכנים לעשות תשובה, עד כדי כך. אז אנחנו רואים, יש רצון לעשות תשובה, ובפרט בימים הללו. יפה. להקל בניפוץ, אז אותו דבר לגבי זה, כל מצווה, כל חובה יש על האדם, הוא לוקח את זה מה שנקרא ברצינות. כמו ארבעת המינים, כבר מעכשיו פרסמו, המאדרים כבר מזדרזים לפני. לא מחכים עד לדקה, 90, לשלושה ימים שבין מוצא יום הכיפורים לחג הסוכות. מיד, כבר קודם ראש השנה כבר, למה? כדי להרבות, כן, כדי להרבות בזכויות. להרבות בזכויות, אתה מגיע, אתה אומר לבראש העולם, הנה, קניתי להתרוג השנה, לא חסכתי. קניתי במחיר, לא משנה הכסף. מצווה, יש ברוך הוא שולח. לא לדאוג. הלאה. אחים מהודר? נה? הרב אמר, אחים מהודר 330 שקל. נכון, ברור מה השנה גם יש סחורה יפה בגלל שנה שביעית, וציוויתי את ברכתי. רואים את זה על הפירות, תראו איזה הפרסקים, אה? היה בשוק השנה. כל הפרסק הפרסק. לפני שנה היה בקושי ככה דרות או בגודל של גוגו. השתבח שמו עכשיו כל הפרסק הפרסק. זה יש ברכה שקדוש ברוך הוא הבטיח, מי שישמור את השנה השביעית, בשנה השמינית והתשיעית יהיה. מה אחר? אתה אמרת את כל המפחונים שזורקים אותם וחבל על ה... זה משהו אחר. הלאה. כן. אנחנו עכשיו עסקנו בפירות, לא בירקות. נמשיך. להקל בניפוץ, דמה דכתיב תעשה לך, היינו מתביעה ואילך, שאז היא עיקר עשיית הגדילים. ואין בפרישה בשם המהר"ל מפרק שמסכים דלכתחילה יש להחמיר גם לניפוץ לשמה. אז באמת המחמיר שרוצה להדר לעשות ציציות כמו שצריך, מתחילת הניפוץ, דהיינו הסירוק של הציציות במסרקות של ברזל, כן? שמיישרים מה שנקרא את הצמר המטולטל, זה נקרא ניפוץ. השלב הזה באמת זה השלב הראשון, המחמיר רוכש מה שנקרא ציציות כאלו שמשעת הניפוץ הן מדוקדקות לשם מצווה ציצית. אבל מעיקר הדין באמת לא צריך להדר בדבר הזה, מספיק, מה שנקרא, לקחת את הציצית, כמו שאמרנו, עם הידור לשם עשיית מצווה מהתביעה והלאה לשער השלב. שיאמר בפירוש ולא במחשבה, מה שנקרא מוציא בשפתיים. ואפילו בדיעבד צריך עיון עם מעין המחשבה, והאם בסימן למד ב', סעיף ח' ו... בחידושי רבי עקיבא איגר שם, בתחילת, ודי בזה אפילו ליום האחד, הם הסתם עטו לשמע כעד, וכל העושה על דעת ראשונה עושה. אם אני התחלתי לדוגמה, והייתי חייב באמצע תביעה לצאת החוצה, מקרה דחוף, מקרה פיקוח נפש, הוא בעצולה, אני יודע מה, או איזה מצווה יש לו, כן, חייב לצאת החוצה, האם הוא צריך למחרת שוב פעם להגיד לשם מצווה ציצית? או היות, ואני הייתי באמצע תביעה, אז הוא גם מועיל לי גם למחרת. אומר המשנה ברורה, זה מועיל לי גם למחרת. יפה, יפה, כן? זה מועיל לי גם למחרת, עצם האמירה. בשאר הדברים לא מצינו את זה, יש דברים שלא, באותו רגע, כל רגע, לשם מצווה, הכל הכל. יפה, למה? דכל העושה על דעת ראשונה עושה. מה שאני התחלתי, בתר עיקר האזלינה. כן, בתר ההתחלה, אני התחלתי לשם מצווה, אז אני ממשיך הלאה, אפילו שהיה לי פה היסח הדעת, בכל אופן, בתר ההתחלה האזלינה. אם לא כשאמר אחר כך בפירוש הוא עושה שלא לשמע, אבל אם הוא שינה בלשון הוא אמר תפתילים עלינו יעשה לא לשמע, באמת פה הוא יצטרך לחזור כדי לעשות אותם לשמע, כדי שלא יהיו לו פסולים. הטיווי, ואם טבע מעט ואחר כך אמר לא מהנה למה שנטבע כבר. זאת אומרת ממש מההתחלה כדי שהציצית הזאת לא תהיה פסולה ותהיה כדי בעי כמו שצריך, חייב מתחילת התביעה ממש. לפני שאני מתחיל את התביעה בידיים, במכונה וכולי, לומר את
לשם מצווה. לא אמרתי, לא מועיל לי. אבל אחר כך אני אמרתי וכל הנגלה הבאה היא תבויה לשם מצווה, לא מועיל. דספוק מספק לני אמרינה נוכיח סופו על תחילתו. האם נאמר שהוכיח סופו על תחילתו או לא? הרי בסוף כן אמרתי לשם מצווה. אז אולי הסוף גם ישפיע על הקצת של ההתחלה או לא. ואם בתחילה גם כן חשב שיהיה לשמה איך שלא אמר בפירוש? אז למה לא אמר בפירוש? ונראה לי דייש לצדד להקל בדי ספק ספקה הוא. כן? אז מי שרוצה לסמוך על הכולה הזו יכול לסמוך, אבל העדיפות היא מלכתחילה כבר לומר את לשם מצוות ציצית. יפה. שיאמר לאישה, רוצה לומר בתחילת התביעה, בתחילת התביעה לבד. פעם מלאכת התביעה לאו דווקא הייתה אצל גברים, אלא הייתה מצויה יותר אצל הנשים. הגברים היו יושבים ועוסקים בתורה, לומדים תורה, והנשים היו מתעסקות מה שנקרא בעניינים הרוחניים שהם גם מענייני העולם הזה. כן? גם רוחניים, כן? הגיון סידור הבית, בישול וכו' וכו' וכו', ובנוסף לזה גם התביעה, הריגה וכן על זה הדרך. אז לכן גם שם הוא צריך לומר לה, למה נשים דעתן קלה. דעה שלהם מאוד קלה, כן, חבנות הם כבר מה שנקרא רגילות, הם זריזות בעבודה שלהם, לכן תאמר לה. והוא עדין עם האישה בעצמה אומרת שהיא טובה לשם ציצית מהנה, מועיל. וגם נאמנת על כך שמה, שואל אותה, בא ב-10 בבוקר למפעל, גברת, את אמרת היום לשם מצווה ציצית? כן, כבוד הרב אמר, כבוד המשגיח, אמרתי. אמר, טוב, מועיל, בסדר גמור, אין שום בעיה. סומכים עליה. מה שאין כן בעובד גילולים וחרש, שוטה וקטן, אינם נאמנים. וכן מומר לתאבון שאינו מטריח לעשות ציצית. מומר לתאבון, אה? זה ההגדרה של ימינו. מומר לתאבון. מומר לתאבון שאין מטריח לעשות ציצית בבגדו, מותר לטוות. ומהימן כשאמר שטובה לשמה. וכל שכן אם הוא עובר רק על שער עבירות לתאבון. אבל מומר להכעיס. אם הוא עושה מעשים כדי להכריס את בור העולם, הפיקורוס הוא לכל התורה כולה, הוא בוודאי ידע דדי נפשה עבד לכולה על מה. ולכן זה לא מועיל. יפה. סעיף ב' תבעה נוכרי וישראל עומד על גבו, ואמר, ואומר שיעשה לשמה, שיעשה לשמה. מחלוקת. לפי דעת הרמב״ם, הציצית הזו היא פסולה, למה עובד כוכבים שעשה לציצית, מה ישנה ממומר להכריס? אם זה נחשב לאפיקורוס, ושום דבר לא מועיל בעצם העשייה שלו, כל שכן, הגוי עצמו. גם שיגיד אלף פעם לשם מצווה. מה לא ולזה? אבל הראש באמת מכשיר. אומר הרמה ונוהגים שיסייע ישראל מעט, וכדי ידע לכמן סימן למד ב' סעיף ת' ובדי הסימן השעין א', גבי תפילים וספר תורה. אבל מראה לא מכריע. אנג'ורי, רגע. יפה, זה מזכיר לי את הנושא של המאפיות שעובדים שם הרבה גויים והמשגר בו אומר, אני רק זורק ככה מקל קטן המקל הזה מבעיר את הרי, זה מספיק לי מי אמר? מה, מי עושה כאלה דברים? זה לא כמו, זה כזה כזה, בדיעבד כזה, כן? זה לא לכתחילה הדבר הזה מה אומר? יש הבדל רב בין גוי לבין עובד כוכבים בנושאים האלה? לא נגיד מוסלמי בין עובד השם לאשר לא עבדו יש הבדל מבחינת נגיד מה שדיברת על קשרות לא, לא, אין הבדל יא נסר כולם מגיעים לרעקו כולם מוגדרים יא נסר יש הבדל בין המבט עם הבת של גוי מוסלמי לבין המבט של גוי עובד כוכבי המבט עצמו כן, הלאה אז בואו נראה אז זה מחלוקת הרמב״ם כותב שזה פסול אפילו שהוא, אבל אני עומד על גבה, לא יעזור לך ידיע יקר, אם אתה עצמך לא עושה את הפעולה של התביעה, פסול, נדבר עד מחר. הראש מכשיר, הוא אומר, הרמב"ם מוסיף על הדברים, באיזה ציור מדובר על זה, בעניין שהוא גם שותף בתביעה, עדיין הוא, בוא אני אעשה את הקשר הראשון, את המתיחה, כל מיני, כל הפעולות שיש, זה מספיק, המעט הזה שהוא עושה, כביכול שהוא יד העריכתה שלו, כן? הוא ההתחלה והוא הממשיך שלו. גם בעיה שהייתה שמעורים אצל הגוי. נכון. אז זה הערבית. היום יש לך פועלים יהודים, מה? כן. הוא כדי ידע לקמן בסימן למד ב' סעיף ת' ויודע סימן לשעין א' גבי תפילים וספר תורה. הוא צריכים שזירה.
ושיהיו זורין לשמה. אז גם אותם הציציות לא מספיק שהן יהיו תבויות, אלא הן חייבות גם שזירה לשמה. אז גם בעצם פעולת השזירה לא מספיק לי שעובד כוכבים ומזלות יעשה את הפעולה הזאת גם לשיטת הראש ומכשיר ללא מגע, מה שנקרא, או התחלת של יהודי, של ישראל. אומר המשנה ברורה, עובד גילולים, תביעת חרש שוטה וקטן עם מענק שישראל גדול עומד על גבה ומלמדם לעשות לשמה, ואין בסימן תפסמך בית יוסף שיש פלוקתא בזה, יש מחלוקת בזה, ואין בביאור הלכה שביארנו הסכמת האחרונים בזה. כן, הלאה. עומד על גבו, אין בביאור ההלכה שכתבנו, דווקא אם התביעה אינה נמשכת כל כך, אבל אם התביעה נמשכת הרבה זמן, אז נראה אפילו שלפי הראש הידיר, שאמר זה כשר גם לא מענה. במה שלימד לו עובד גילולים בתחילת התביעה שעשה לשמה. וכל שכן אם הפסיק בתביעה, ואחר זמן התחיל לחזור ולתבוע. בוודאי כולם עמודים דעדת הנפשה עבד ופסור. כן, בעצם עשיית הדבר, הדת עדי נפשי עבד, אם הדת עדי נפשי עבד, לא יעזור מה שנעשה, מה שיעשה הגוי. אז יש לנו פה שני דברים, דבר ראשון, עצם פעולת העשייה שהוא יעשה, ואם הוא נמצא אז הוא עומד על גבה, ודבר נוסף, שלא יהיה, הדת, שלא יהיה זמן ארוך. ברגע שזמן ארוך, יש לי פה גילוי דעת, דעת עדי נפשי שהוא עושה את התביעה. אם הוא עושה לעצמו את התביעה, אז באמת, זה לא טוב, אפילו לראש שבאמת מתיר. פסול סביר עלי דעובד גילולים הדת עני נפשי עבד ולא ציית למה שהישראל מצבור שיעשה לשמה. זה כמו הגוי, הוא אומר לך כן, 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 והוא עושה את שלו. אותו דבר בזה, אפילו שתגיד לו כן, תעשה, לשמה. כן, אני עושה לשמה, הכל בסדר, מה זה לשמה? על מה אתה מדבר בכלל? הוא ממשיך בשלו, עכשיו מעניין אותו הביזנס, מעניין אותו הכסף, לא מעניין אותו שום דבר אחר. יפה. להראש כשר הוא בשעת הדחק, כשאין לו ישראל שיתבו לשמה, יש לו לסמוך על זה, אבל בלאו הכי לא. כן, סתם ככה, אני לא יכול לסמוך על הגוי. כשאין לי ברירה ואין לי מי שיעשה ואני חייב ציצית, כן? אז יכול לסמוך עליו. אבל כמו שאמרנו, בזמן קצר של פעולה, לא בזמן ארוך. כי בביאור הגה כתב שהדת תוספות המודחי גם כן כהרמב״ם. ונוהגים שיסייע וכל זה להראש, אבל הרמב״ם לא מענה כל זה. על פי הרמב״ם, גם אם היהודי יתחיל שלושת רבעי פעולה של תביעה וסתם הגוי ימשיך את הרבע הנותר, לא מועיל בשום פנים ואופן. כלום, לא מועיל. לא יועיל לו. למה? יש לי פה מגע אפילו קטן שבקטנים, פוסל לי את התביעה מלשם מצווה ציצית. אבל אני עשיתי את רוב הפעולה והראש מדיר. כן, מה שהראש התיר זה בדיעבד גם, זה לא לכתחילה. כן, בעצם עשיית הפעולה. אתה רוצה לעשות כזה דבר, דעת הרמב״ם לא יעזור לך שום דבר. אתה בתור יהודי חייב לעשות את זה, או על ידך או על ידי אישה יהודיה, לשמה כמו שצריך מההתחלה ועד הסוף. ונוהגים שיסייע הפעולה, מה שנקרא הפתרון של הסיוע בזמן קצר מדובר, כל זה להראש, אבל הרמב״ם לא מועיל, ואין באחרונים דמאס כדמינג זהו על הצד היותר טוב. אבל בדיעבד קשר אפילו בלא סיוע כלל הראש. יש מי שכתב מהאחרונים שאפילו בלי סיוע. כי לשון הראש באמת, להראש קשר. הרמה בא ומוסיף ואומר נוהגין שישעי הישראל מעט. לולא דברי הרמה, מה היינו מבינים מלשון השולחן ארוך? אין שום בעיה, קשר גוי שעשה וטבל לשמה, עמד על גבר, אמר לו, קשר. כיוון שהישראל עומד על גבו, מלמדהו לעשות לשמה. תעשה גרה, תעשה פה, תעשה שם. זה כמו אדם שמלמד אדם אחר, אומנות מסוימת. בסדר? ואם אין הישראל עומד על גבו לצוותו, לא מענה הסיוע לכולי על מדי. קיים עלן, מסייע, אין בו ממש. בסדר? הוא צריכין אחותי ציצי דעל מקאי ולא התוואן אקום. דשם, דשם, לא מהנה לאפוסטין, אפילו אם זרן, אחר כך ישראל לשמה. כן, אז עצם התביעה אם תבע אותם אקום, ואחר כך ישזור אותם בישראל, אין בזה ממש, אין בזה כלום. שזירה, היינו, שיכפלם אחר התביעה לשניים וישזרם, ואם כפל כל חוט לשמונה ושזרו, גם כן לטלן בה, ותן לה שזירה, למה שוזרים את השני החוטים הללו זה בזה, דתנה בספרי, ועשו להם ציצית, על מה שכתוב פסוק, שומע אני יעשה ציצית כמות שהוא,
אולי כמו שהציצית נראית ככה יעשת הציצית. תלמוד לומר, ונתנו על ציצית הכנף פטיל תחלת. מה זה פטיל תחלת? בטיווי ושיזור. פירוש כאין משקד דהה ושזור. הנה מדי סתם פטילה היא שזורה. אין לי אלא תחלת, אולי פה מה שמדובר זה דווקא על תחלת, בימינו אין תחלת, מה נעשה? לבן מינה, אין אמרה תורה, תן תחלת, תן לבן. מה תחלת תבוי ושזור? אף לבן תבוי ושזור. כן, מבאר רבי יהורה לאוכל, כן, יפה. לשמן, דמטביעה ואילך הוא הכל, בכלל עשייה דקיימנן דצריך לשמה. כן, משלב התביעה ואילך, כמו שאמרו. וכתב מגן אברהם דאף בדיעבד מעכב אם לא יש זורין לשמן. וכן משמע ביאור הגר"א, ויש מקנים בדיעבד אף בלתי שזירה, ואין בביאור אחלה שביעה ומדין לסמוך על זה, אך אם השזירה היה מסתם, יש להקל דיעבד, כיוון דהתביעה היה לשמה, וכל העושה על דעת הראשונה, הוא עושה. יפה, סעיף נוסף, סעיף ג' אם נתפרקו משזירתן, ונעשו 16 קשרים, והוא שישתייר בשיזור, כדי עניבה, ולכתחילה, טוב, לקשור החוטין למטה, יפה. אז אני מצאתי אופציה יפה, בדרך כלל קושרים, ואז הראש שלו, מה שנקרא, נפרם כזה, נפתח. אז אני לקחתי דבק 3 שניות ככה, ופשוט הדבלתי את הקצה שלו, שבעודם חדשים, ואז ככה זה משתמר, גם במכונת כביסה זה לא נפתח. גם תשרפים. לא שורפים, כן, אבל זה פחות יפה. בשריפה, כי הוא מתכווץ ונהיה כזה ככה, זה גם כואב, מתחת למכנס. כן? אבל זה ממש דק, טוב, אני שם קצת שופך על נייר, טובל אותו ככה בקטנה, וזה ממש מחזיק אותו לאורך זה. גם בכביסה הוא לא מתפוצץ. זה ממש רנדור. אז יש כאלה שקושרים. אז זה קושרים כדי שלא יפרם ולא יפתח וכו'. אז אם באמת נתפרקו משזירתם, הוא שזר אותם כל כך יפה, נהיה על זה, ונעשו 16 קשרים עדיין. והוא שישתייר בשיזור כדי עניבה. אם נשאר לי בשיעור כזה של כדי קשירת עניבה, זה בסדר. אבל אם לא נשאר לי שיעור בשזירה כדי קשירת עניבה, כבר אין לו שם ציצית, זה סתם נראה כמו איזה, נו, אתם מכירים את השרוכים האלה של החוטים, ככה שהיו אנשים, כל מיני מוקיונים, איך קוראים להם? הם כאלה תולים, כל מיני ככה מחזיקי מפתחות והכל וזה. אז זה באמת כבר לא מקרה שם ציצית עליו. אומר הרמו, ולכתחילה טוב לקשור חוטין למטה, יפה, אז הקשירה הזו, בוא בית יוסף בשם הרוקח. בוא נראה. אומר המשנה ברורה, ונעשו 16 פירוש שנתפרק כל 8 חוטין. ולרבות הדרי שנקתי, אבל הוא הדין אם התפרק 2 חוטין ונעשו 4 גם כן באינן שישתייר כדי עניבה. דהילבה הכי פסול, דה וכמו שנחסרו לו 2 חוטין בציציותיו, זה פסול, אם לא דקדק בשעת עשייה, שיהיה לעולם 4 ראשים מצד אחד, וכדי לקמן ברי סימן י' בכדי עניבה, ואף על גב דה יש פוסלין אם נפסקו כולן אפילו נשתייר כדי שיהיו עניבה, כמו שכתב בסימן י' ב', מכל מקום בשזירה סמכינן הדעתא דראשונה דהילכת עקבת, שאם נותר שיעור של כדי עניבה זה מספיק. וכמו שפסק שם, מגן אברהם, פרי מגדים, אין שם. ודע עוד השולחן ערוך, מה יראה דווקא בשזור כל חוט לשניים? אבל אם כפול ושזור ל4 או ל8, כמו שמצוי בזמננו, כן, כפול 8, כן, מה שלום בציציות, ונתפרקו ל16, אפילו אם לא נשתייר כדי עניבה כשר, למה? דע על כל פנים, נשארו החוטין שזור לשניים. ולעניין בלטוסיף, אין בביאור הלכה. וטוב לקשור, ויש אומרים דעדר, אבל יותר טוב שלא לקשור. ונכון להחמיר אם הם שזורים יפה, כן? שלא צריך לקשור, זה לא שכיח שהתפרקו. אז הנה, נתתי לכם היום פתרון יפה, לעשות את זה עם הדבק 3 שניות בציציות החדשות, וככה לא יהיה שום בעיה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.